שלום לכם. אוכל זה הנושא של התוכנית שלנו היום, תוכנית מיוחדת שמוקדשת כולה לנושא הזה. למעשה אוכל ותקשורת, אוכל ועיתונות. גמרנו את החגים, בישלנו את כל המתכונים, ועכשיו אנחנו רוצים להתעסק קצת בנושא הזה שזכה בשנים האחרונות לפריחה יוצאת דופן. כי אחרי הכל היה פה בום תקשורתי ענק סביב האוכל. באותם שנים שהחלה האינתיפאדה, כמעט באותה שנה, החל מה שקרא מבקר המסעדות רון מייברג, האינתיפודה. המון ספרי בישול, המון מדורי האוכל בעיתונים התרחבו ל3 עמודים במוסף, במגזין, עם הרבה צילומים, צילומי איכות, עם הקפדה מיוחדת עליהם. המון מוצרים חדשים הגיעו לחנויות, אסטרגון טרי וריחן טרי, אבל בשר מיושן ומוצרלה תוצרת ישראל, ויין ירדן, שלא נשכח אותו, לעומת כל הקרמל מזרחי שהתרגלנו אליו בשנים האחרונות. אנחנו ננסה לעשות פה את פרופיל עיתונות האוכל. מה קרה לה בשנים האחרונות? ואגב, למה זה לא קרה לטלוויזיה? למה היא נשארה מאחור בעניין הזה? היא והרדיו. ועוד נשאל, האם הבום הזה עומד להמשיך? האם לא חל פה שינוי? האם לא התעייפו גם הקוראים וגם הכותבים לדון על מילותיו התרומיות של האספרגוס? 3 דיונים בכל עיתון זה אולי מספיק. אנחנו נתחיל עם כל המשתתפים ביחד שיושבים פה במתכונת הסעודה האחרונה. לידי אבי גנור, צלם שפרסם 2 ספרים שיש בהם צילומים שלך על אוכל. שאול עברון, עיתונאי שבשנים האחרונות התמחה בכתיבה על אוכל. וצחי בוקשסטר, אני אומר מבטא נכון, בוקשסטר, שף שגם כותב על אוכל. ואיתה אטלס, בשלנית, בעלת קייטרינג. אנחנו נתחיל בך, שאול עברון. אתה יודע, כשאני חושב על השינוי הזה, אתה אולי מייצג אותו. בתחילת שנות ה-80 מוצאות אותך כעיתונאי כלכלי במעריב. סופן מוצאות אותך חולש על אימפריה של 3 עמודי אוכל בחדשות. בעצם השינוי שקרה בכלל בעיתונות הוא ההיסטוריה הפרטית שלך. מה קרה פה בשינוי הזה? מה זה השינוי הזה? שמה זה טוב? מה גרם לזה? טוב, לגביי, אני לא יודע, אולי זה כרונולוגית מתאים, אבל זה לחלוטין אין קשר. זאת אומרת, גם כשכתבתי כשניתחתי מאזני בנקים במעריב, מה שעניין אותי זה בעצם אוכל כמובן. זה פשוט יצא ככה שהתחלתי יותר לכתוב על דברים שיותר עניינו אותי כאילו אישית ולא רק משחקית כחלק מהעבודה. אני לא יודע עד כמה זה מאפיין תופעה. זאת אומרת, מבחינת התופעה, מה שנראה לי מוזר זה שזה לא קרה הרבה קודם. אבי גנור, מה ששאול עשה לכתיבה, אתה עשית לצילום של האוכל. אני עוד אגע לשינוי הזה, אבל קודם כל, אתה יודע, אני תמיד מסתכל על צילומי אוכל בספרים ובעיתונים. יש המון מיתוסים על זה, שנגיד צובעים את הכל בשמן, ולפעמים אפילו שמן מכונות, כי זה מבריק במיוחד. זה נכון כל המיתוס הזה? זה נכון, כי אני חושב שזה נוגע בשאלה בסיסית של תפיסה של משהו מצולם. בדרך כלל משהו שמצטלם מבליע בתוכו הנחה שהדברים כך היו, ומי שעוסק בתחום יודע שהם נעשים כדי שכך הם ייראו. זאת אומרת, איזשהו אקט נרוטי שאתה רואה גלידה חרושת תלמים בצילום, והקיום שלה היה לפרק זמן מאוד קצר, וכשתעשה את זה בבית זה לא יצא כך. כך שמראש ההנחה שמה שמצולם הוא האמת או הצילום קשור במושג. הנחה שגויה. היא הנחה שגויה לחלוטין. אבל אתה יודע מה, דיברת על גלידה. איך אפשר לצלם גלידה? אנחנו פה באולפן ויש מצלמות, ואני מניח שאחרי 2 דקות היא צונחת וקורסת ונמסה. איך מצלמים גלידה? מצלמים גלידה עם חומרים שאינם גלידה, לא דומים לגלידה, ושונים בתכונה הבסיסית של גלידה שהיא לא נמסה. עם תפוחי אדמה למשל, או אמצעים אחרים. כלומר, רק אני, הקורא והצופה בבית, חושב שזה גלידה, אבל בעצם זה בכלל תפוח אדמה. אתה בכלל מתייחס לדימוי ולא לגלידה. אם הייתי מוסיף משהו שקשור לשאלה אולי ששאלת את שאול, כן. על תרבות, כי היא קשורה לתחום שלי גם כן, הסיפור הראשון של גן העדן, שהוא קשור לשינוי תרבותי שעליו אולי מושתתת תרבות המערב, היא הנגיסה מתפוח עץ. כן. זאת אומרת, זאת ההתחלה. ואתה רואה בפירוש באוכל תרבות.
אני רואה בלחם שעשועים תרבות, כן? תוכנית שניסתה לאחד תרבות ואוכל וטלוויזיה היא התוכנית הצרפתית אפוסטרוף. ראינו לא מזמן קטע כזה בערוץ 2, ועכשיו אנחנו נראה את הקטע הזה מיד אצלנו כאן. On voit des pattes qui ont trotté, qui ont gratté, vous voyez, on reconnaît, il y a des ongles là au bout, le bec, et là il existe, et là qu'est-ce que vous voulez faire avec ça? Essayez de me trouver les pattes, je me bagarre. Essuyez vos doigts. Ben oui, parce que c'est... Alors qu'est-ce que vous avez d'autre? Bah, je vais vous montrer quelque chose. Des salades, j'ai vu des salades. Bah ça, écoutez ça, voilà une salade, et voilà une autre salade. Qu'est-ce qui vous fait plaisir, vous, là-dedans? Vous avez envie de quoi? Ça. Vous préférez ça? Oui. Ben oui, parce que pourquoi? Parce que qu'on me dise pas qu'il n'y a pas de temps, il y a du plaisir à éplucher une salade. On n'a pas de plaisir à ouvrir ce truc-là et à avoir tout ça tout jaune autour. Je ne sais pas si vous avez vu 50 millions de consommateurs de ce mois-ci sur une quinzaine d'échantillons qui ont été testés. Il n'y en a que 2 qui sont considérés comme convenables. Tout le reste est à peine passable. ראינו את הגישה הפרטנית כל כך באפוסטרוף, ההקפדה על כל הפרטים, גם הציפורניים של התרנגולת צריכות להיות מסוג מסוים, ולחתוך חסה זה בכלל הנאה. זה תרבות ואוכל בצרפת. נראה עכשיו קטע אחר של תרבות ואוכל בטלוויזיה הישראלית, קטע מתוך תוסס. פיתה. פיתה זה בצק רגיל, נכון? נכון, זה קמח, מים, קצת מלח. לא אוהבת מים. אנחנו בשדה, נכון? בשדה אין מים, תחפרו באדמה, תוציאו מים מהזה, כמו משה רבנו, תקוע לבנים. שכל מקום שחופרים יש מים. אוקיי, עושים את הפיתות, מפזרים על הסאג' והופ, יוצאת פיתה. נהדר. אוקיי, ניקח את הפיתה. איך עושים את המילוי? הבאת כל מיני עשבים, אני רואה. כן, לוקחים אזוב, לוקחים כל מיני עשבים עם טעם טוב. זה אזוב, רבותיי. לא, זה מרווה. רגע, יש לך סכין שנוכל לחתוך אותו? מה קרה לך? עם הידיים, בבקשה. זה שדה, בגלל זה התלבשתי ככה גם. בייחוד עם השיער. כן, לא הסתרקתי מהפינה שעברה. פשוט מפוררים. מפוררים, אבל לסיר. לסיר כמובן. את המילוי מתגנים, שמים בצל. בצל קצוץ דק. יש לך סכין? לא, אנחנו בשדה. זה תירוץ רע מאוד. מי שלא יכול... צחי בוקשסטר, אתה ראית את שני הקטעים, ראית טלוויזיה צרפתית מול טלוויזיה ישראלית. מה יש לך להגיד על ההבדל הזה? את הצרפתים נעזוב, הבעיה העיקרית של הטלוויזיה הישראלית הוא כסף. עכשיו, זה לא כסף שאין או יש, זה כסף שברצון היו מופנים אותו לטיפול בנושאים ממלכתיים לאומיים, בייחוד כאלה שקשורים בעצב, אבל תוכנית על אוכל זה קצת דקדנטי, זה לא על זה גדלנו, בטח לא על טלוויזיה שגדלה על צניעות. אז רגע, זה כסף או בעיה שזה דקדנטי? החבר'ה האלה צוחקים על תוכניות ובצדק, שבהם מגיע בן אדם שלא הכינו אותו מספיק, והוא צריך בדרך כלל בשידור חי לאלתר ולאמר ולהכין איתו מהבית, ואם זה נשבר אין מה לעשות, ויש לו קיריים שלא עובדות. והן תוכניות שהן בדרך כלל באווירה של מסכנות, אלא אם כן הבן אדם שמופיע בהם מוכן לדבר על התוכנית למשפחה, על... מה עוד יש? קצת בבין הכיסאות יש בסוף. בערוץ 2 עכשיו יש קצת. ערוץ 2 היא דוגמה דווקא יותר טובה לטיפול עקשני, אם כי גם מאוד מאוד סובל תקציבית. ואני לא מדבר על כספים גדולים, אני מדבר על מין כזאת בושה להפנות את מחשבה והכנה קפדנית, שאותה בקלות יפנו לכל תוכנית דוקומנטרית טובה, להפנות את זה על תוכנית של אוכל, מפני שבכל זאת אנחנו טלוויזיה לאומית, אנחנו צריכים קצת להימנע מבידור. ובטח בידור באוכל, אוכל צריך לאכול אצל אמא, מה אני לא עושה טוב בשבילך מספיק, בשביל מה ללכת למסעדות, בשביל מה לראות בטלוויזיה. איתה, צחי דיבר על ההבדל בין טלוויזיה ואיך שהיא נראית, והיא נראית די רע. אני רוצה לשאול אותך לגבי הגישה בין התרבויות, מאחר ואני מבין שאת מאוד מתעניינת גם בתרבות צרפת, גם אם אינני טועה, יוצאת לסיורים גסטרונומיים בצרפת, ומה זה עושה לך לראות כמה נערים ונערות עומדים בתוסס וקצת זורקים קמח וקצת ותוהים אם זה אזוב או מרווה? צחי נתן להם את הכולה שאולי זה אירוניה. קודם כל יש לנו תוקפנות. אנחנו כל דבר צריכים להגיש בצורה תוקפנית. יכול להיות שזה טוב, יכול להיות שזה רע.
לגבי האוכל בכלל, מעבר לתרבות והיסטוריה של עמים ושל מאכלים, ועל זה אפשר לעשות נושא שלעצמו גדול, בארץ רק לאחרונה התחילו, וזה יגידו האנשים שמתעסקים בזה לאחרונה, להציג את האוכל בצורה חיובית. אם במתכונים מתוחכמים, אם בסיורים גסטרונומיים, להראות שיש מעבר לאכילה, יש גם משהו מעבר לזה. מה מעבר לזה? מעבר לאכילה? היסטוריה. אתם אולי לא הרגשתם כל כך, אבל התרחקתם נורא מהאדם הפשוט. אתם כותבים, שאול יכול לכתוב, הוא לא כותב על מתכונים, אבל יכול לכתוב על ארוחה של סלב ממולא, הוא יודע שאול שאני תמיד מזכיר את זה כדוגמה לאיזוטריות. ואתה, בצילומים שלך, בואו נעיין בצילומים שלך, מאוד התרחקת ממה שאנחנו מקובל לראות על אוכל. הצילום הזה יצא מתוך מתכון, כאשר היו כמה אופציות להתייחס למתכון. אחד, לייצג את התוצרים שלו, שוב, כדי שיראה כאילו שלא הייתה מגמה בתצוגה, כן. על אותה דרך ששאול דיבר עליה קודם, או להוסיף לו חוויה נוספת. החוויה שקשורה במזון, יש לה שני היבטים שקשורים לרעיון של צורך שדיברנו. אחד באמת היבט קלורי, שמזון הוא סוג של פתרון תזונה, עם מפעל הזנה של הגוף. והדרך השנייה, כהתעסקות חושנית רחבה. זאת אומרת, שאתה מתעסק במזון, אתה רואה, מדי פעם אתה שומע את הפצפוצים של העצמות, או את החמאה המתאגנת, אתה תואם אותו, אתה נוגע בו. זאת אומרת, זאת אחת החוויות היותר טוטליות שיש לבן אדם. ואתה נותן פה, אולי תתייחס ספציפית לצילום הזה. אני חושב שאני מרחיב ספציפית את החוויה, משום שאתה מתעסק בארטישוק, כחלק ממתכון, מיד עולה איזשהו חיוך. זה מין משהו שנראה יותר כמו קוץ מאשר אוכל. אוכלים דווקא את העלים שלו, וכשמגיעים לחלק הבשרני שלו, קוראים לו לב. עושים לחיה הזאת סוג של אנימציה. כן. עכשיו, הסרבול של הארטישוק פה מקבל סוג של פואטיקה, והוא הופך להיות משהו שרוקד. עכשיו, הוא רוקד... הם כאילו רוקדים לנו בתוך הצלחת. ודאי, יש פה... והדינוזאורוס הזה, זה אמור לסמל את היותר קוצניות של הארטישוק? הוא האיש שבורח ברגע האחרון מאש הגיהנום, משום שהארטישוקים האלה עומדים להצלות על האש, והאיש הקטן שיושב בתוך... טובע בתוך חמה לדעתי. הוא טובע בתוך שמנת, האיש יושב בשמנת ומחכה לארטישוק כקרש הצלה. אנחנו נעבור עכשיו לראות, מאחר מדברים על טלוויזיה ועל ניסיון לתת את זה בטלוויזיה, לדעתי ערוץ 2 הוא היחיד שבאמת ניסה באופן, היחיד מבין השניים, שניסה באמת באופן קצת יותר עקבי לתת תוכניות טלוויזיה. על כך נראה עכשיו כמה תוכניות שנלקחו מתוך ערוץ. עורכים את הבצק על משטח מקומח קלות, לוקחים כחצי קילוגרם של בצק אלים, רצוי בצק אלים משובח, ככל שבצק האלים יהיה משובח, תזכרו שככה המנה תהיה משובחת, ועורכים אותו לעלה מלבני בגודל של כ-40 על 30 סנטימטר, או אם נתח הבשר גדול יותר, לערוך אותו לעלה גדול יותר, אם נתח הבשר קטן יותר, לעלה קטן יותר. את המתיחה נעשית בדרך כלל בחלק החיצוני של הבצק ולא בחלק הפנימי, כי החלק הפנימי נמתח בכל מקרה, ואם אפשר למתוח אותו על השולחן, זה אומר, אם יש לכם שולחן שהוא עומד חופשי, אז זה פשוט יעזור לכם, יקל על העבודה שלכם. אחרת זה ייקח קצת יותר זמן. עכשיו, על הבצק אנחנו מפזרים קצת חמאה מומסת, זה יכול להיות גם מרגרינה, לא חייב להיות חמאה, חמאה פשוט קצת יותר טעים. Сегодня мы готовим борщ. Для того, чтобы приготовить борщ, нужно иметь готовый бульон. После этого мы в бульон ложим картошку, еще одну картошку на эту порцию. После этого ложим морковку.
И готовый бульон с картошкой и с морковкой ставим на газ. Это варится. Сейчас мы пропускаем капусту. אני חושב שלא היו עושים פה הצבעה בקרב הצוות בשעת השידור של הסרט הזה, היה רוב מוחלט לגברת הרוסייה. אתה במיוחד אהבת אותה, צחי. אני רצתי ועשיתי את המרק הזה. היא טבעית, כאילו היא מסבירה לקלה שלה איך עושים מרק לילד. היא מדברת והיא לא מודעת ש2 מיליון איש מסתכלים בה והיא צריכה לפחד. היא חותכת, מדברת, קוצצת, מפזרת. את לא הצבעת רצון ממשהו פה תוך כדי השיחה. אני פשוט חושבת שמדברים המון על טכניקות של הפקה, על טכניקה של איך הביאו את האוכל, והרבה פחות דגש על האוכל עצמו. בקצת שאני ראיתי בערוץ 2, ואני אמרתי לך את זה בשיחה הקודמת שלנו, יש לי הרגשה שכל המתכונים, או לפחות חלק גדול מהמתכונים, זה מתכונים מימי הצנע. שאנחנו פשוט כבר שבעים מהמתכונים האלה. כן. זה עוד פעם, והיה מתכון, עוד פעם תקחי את הכרוב. אם יש לך קצת אגוזים בבית, תשימי. זה לא מפריע שאם קצת חומץ כזה, ואם לא, אז יין שנשאר מאתמול. ואני חושבת שאנחנו כבר צריכים להיות מעבר לזה. אולי לא לרוץ לתחכום בלי לעבור הרבה שלבים בדרך, אבל להפסיק לתת כל הזמן. עכשיו זה גם אופנה, כי האוכל הצרפתי הוא מאוד אופנתי. אז הרוטבים חוזרים על עצמם, הבשרים חוזרים על עצמם, הפילה מוכר כבר, ואין שום דבר מסביב. עשבי הטיבול, פתאום גילינו אותם, אבל בעצם זה גדל אצלנו כל כך הרבה שנים בארץ. הם היו בחצר ורק לא ידענו הם היו בחצר ואף אחד לא ידע, אבל פתאום הם בסופרמרקטים. אני עוזב אותך לרגע איתה, ואני מסתכל עליכם, אני אומר, אף אחד מכם לא סובל מאנורקסיה מוגזמת. כלומר, צנימות יתר זה לא הדרישה באוכל. וזה מביא אותי לעניין שהקהל שאתם כותבים עליו, שהעיתונות האוכל כל כך כתבה אליו בשנים האחרונות, רובו עסוק בדיאטות כל הזמן. איך זה בכלל נכנס לעניין של, אתם מתייחסים לדיאטה, הדיאטה מפריעה לכם, אולי כותבים על הדיאטה כעוד נושא בעניין האוכל? תראה, אחד הדברים הכי פחות משמינים שיש זה לקרוא. אז אנחנו מספקים תחליף. אני לא חושב שאף אחד מאיתנו השמין על קוויאר או על אוכל יוקרתי. אני חושב שכולנו השמנו על לחצים בעבודה ועל הלחצים הרגילים שבישראל נופלים על בן אדם שחי אותה. ואני סך הכל, לפני שהגעתי ארצה, עבדתי כמה שנים טובות במסעדות ונתקלתי בכמות יותר גדולה של שפים רזים, וחלקם אפילו היו מאוד מאוד רזים. סך הכל מדובר בעבודה פיזית קשה. אני חושב שאם היינו עובדים יותר קל ופחות מודאגים מהבנק, היינו פחות רצים למקרר. נושא אחרון, כשרות. הכשרות הייתה, אחד מהסימנים של העיתונות החדשה בענייני אוכל, היה לשבור את מחסום הכשרות. שאול, אתה היית בין הראשונים ששברו אותו, אם אני לא טועה, במעריב אפילו. כן, במעריב, ששם, אז טומי לפיד פעם פנה אליי, כי הוא ידע שאומנם אני כותב על כלכלה, אבל זה בעצם מה שמעניין אותי, והציע לי לעשות טור של סיפורי אוכל. ואמרתי, אבל זה לא יכול להיות כשר, כי אני פשוט לא מכיר כאלה. ובעיקר הנסיעות בעולם שקשורות עם אוכל. ואז נמצא לזה פתרון מאוד מעריבי, כן. של הימים ההם לפחות, שקראו לטור הזה, כך הם אוכלים. אז יכולתי לספר על כל הדברים הכי איומים, ולהגיד, ככה עושים הצרפתים, ככה עושים האיטלקים. אתם חושבים שזה הולך להירגע, לתפוס כיוון, להיגמר? אבי. אני מאמין, בעקבות אלווין טופלר, שהרעיון הפרטני שבו אנשים יקבלו אינפורמציה יותר ספציפית ויקראו עיתונים ספציפיים בגלל כיוון שהוא יתפוס, היא ימשיך בתקשורת. היא לא תוכל להיות גורפת כמו שעכשיו. שאול, איפה נהיה בעוד 5 שנים עם עיתונות האוכל? אתה עדיין תכתוב על אויסטרים ויין לטש? אני מאוד מקווה שכן. וכך כולם גם יהיו? נראה לי, אני מקווה שיהיו דברים חדשים וזה כל הזמן יתרענן, אבל מבחינת ההיקף וההתלהבות, זה שוב מהדברים הדי נצחיים. אני לא רואה שום סיבה שזה... כן, אבל לא תוכל להיות כל כך אלמנטרי כמו להסביר על סטייק מידיום או דברים שהיו סוג של... לא אתה אישית, אבל
הכותבים לא יוכלו לעסוק בתחום ברמה אלמנטרית. או, זה יהיה נפלא אם המטבח יתפתח, אז זה יהיה נפלא. יש עכשיו דווקא אופנה של לחזור לפשטות. כמה פעמים יוכלו לדון על אספרגוס, צחי? זה עניין של אופנה, זאת אומרת, גם הגישה שלך עכשיו היא סוג של אופנה חדשה בתקשורת. להגיד, אני אוהב את האוכל הפשוט של אמא שלי, ניתן לאופנה הזאת. אמא שלי תעלב אם אני אכחיש, אבל... אתה יודע, דניאל רוגוב, שדיברתי איתו לקראת התוכנית, אמר, איך בכלל אפשר לעשות פה תרבות גורמה כשכל אחד רוצה את האוכל של אמא בבית? אז אולי זה עומד קצת בסתירה, הגעגועים לאוכל של אמא. אבל זה לא אומר שלא יכול לצמוח גורמה, אתה אוכל את האוכל של אמא בבית, כמו יש לך זיכרונות ילדות, אבל אתה ממשיך לגדול, אין מה לעשות. יש לך שירים ויש ריחות שאנחנו זוכרים, אבל זה לא אומר שאנחנו לא עושים דברים אחרים. אנחנו יכולים לאכול את האוכל של אמא בבית, וגם הצרפתי, שיהיה הגורמה שבגורמה, אם אמא שלו בשלה טוב, ז'יגו, למרות שהוא אוהב אויסטרס, הוא יאהב את הז'יגו פעם בכמה זמן. תודה רבה לכם, עם כל הנבואות לעתיד, לא יודע אם ורוד, אבל אחר בנושא תעשיית העיתונות על אוכל. כאן אנחנו מסיימים את התיק תקשורת המיוחד הזה על אוכל. בשבוע הבא עוד תיק תקשורת, הפעם עם סיגל השילוני. ערב טוב לכם.